קול אחר, להאזין לרדיו אחרת. אני רוצה לשאול אותך, כיום אריאל נתפסת כעיר, יחיד רגע קצת בוטה, משעממת, שאין בה יותר מדי אפשרויות בילוי איכותיות לסטודנטים ולצעירים. יש את אחד התרבות, נכון, אבל לא, זה לא משהו שמתאים לכולם. מה אתה תעשה במידה ותיבחר כראש עיר על מנת לשנות את המצב? או שאולי בעצם זה אופייה של העיר אריאל, וזה משהו שלא ניתן לשנות, זה העיר, זה לא תל אביב. קודם כל, אני לוקח את המודל של העיר באר שבע ושל ראש העיר רוביק דנילוביץ'. עכשיו סדר לכם קצת את האוזן, לגמרי במקרה, נודע לי ביום שישי האחרון, שהעשייה שלי נקראת דרך חדשה לאריאל, כבר הרבה שנים, והעשייה של ראש העירייה שם נקראת דרך חדשה לבאר שבע. זה נודע לי ממש ביום שישי. זה במקרה יצא ככה אותו דבר. ממש במקרה. ואני אומר לך שהמודל הוא העיר באר שבע, לקחת, גם להם יש אוניברסיטה, גם לנו יש אוניברסיטה. מי ששמע הבוקר, רעיון איתו בערוץ 2, נדמה לי, או בערוץ 10, הוא היה. ראש העיר. ראש העיר. רוביק דנילוביץ'. רוביק דנילוביץ' היה שם. ואני אומר דבר מאוד פשוט. ברגע שאני אפתור את בעיית המגורים, ואני אפתור את בעיית התעסוקה, ולהזכיר לך, אריאל היא בירת השומרון. כל יישובי הסביבה הולכים לבלות בתל אביב. כשאני יכול לעשות פה עיר לתפארת, גם מבחינת תרבות, גם מבחינות אירועי ספורט בינלאומיים, גם מבחינת להביא תכנים, היום יש לנו היכל תרבות שהתכנים לדעתי הם לא מתאימים. צריך לשנות את התכנים כדי לגרום ליותר אנשים להגיע. יש לנו את הקאנטרי, להגיע, לדאוג ליותר אנשים לפעילויות שם. כן. כל הדבר הזה, ברגע שהעיר הזאת תהיה אבן שואבת לכל יישובי הסביבה, גם יותר בעלי עסקים יגיעו להשקיע פה. כן. אוקיי. והכל יפרח. כל יפרח יותר טוב, אתה אומר. אגב, אני גם רוצה לשאול אותך ככה, ממש בקצרה, אבל זה כל הזמן עולה לי בראש ואני מנסה להבין, האם חשבו על זה בעירייה או לא? למה אין פה שבילי אופניים? כמו שיש בתל אביב, תתל אופן, אריאל אופן, נקרא לזה ככה. זה יקל, אגב, גם בניידות על כולנו, אני חושב. כי אם אני גר במעונות ורוצה לקנות במגה, אני בבעיה. אז יש פה, דרך אגב, אם אני אלך איתך, יש פה שבילים להליכה, להולכי רגל. כן, להליכה, אבל לא לאופניים. אני מדבר על אופניים ספציפית. אז לדעתי, פה המקום לקרוא, אולי באמת כן, אם יהיה צורך לדברים האלה, לקיים אותם ולעשות. אתה חושב שהעיר אריאל בנויה לתשתיתית, לתשתית, מבחינת התשתית שלה, לשביל אופניים, זה כדאי, זה נכון? זה קצת בעייתי. קצת בעייתי, כי לא חשבו על זה מקודם. כן. וצריך לשקול את זה, לבדוק, כל דבר לגופו של עניין. כן, אוקיי. אנחנו נעשה אתנחתא קצרה, ממש קצרה. כבר ברקע אנחנו יכולים לשמוע את השיר פרי של דנה אינטרנשיונל. נאמר לכם אגב שהשבוע זה שבוע הגאווה, שבוע אירועי הגאווה במדינת ישראל. הגיעו עשרות אלפי, אפשר לומר, תיירים מחול, שהתארחו במצעד הגאווה שיערך ביום שישי בעיר תל אביב. פרי, דנה אינטרנשיונל, שתהיה לכם האזנה נעימה. קופרניקוס, מקיאוולי, אלכסנדר מוקדון, אינדולגנציה, חניבל, קומבוס, פפאיוס,
אומר לכם משהו? לא. גם אנחנו לא ידענו מה זה. עד שנכנסנו לשיעור של דוקטור רון שלייפר. בואו ללמוד הכל על ההיסטוריה של העולם. מהאימפריה הרומית. ועד לתחילת הנצרות. מושגי יסוד בתרבות המערב. כל יום רביעי. מאחד עד שלוש. אם אתם רוצים ציון טוב, כדאי לכם מאוד להגיד. השורה התחתונה, אנחנו חזרנו, אנחנו ככה ממש לקראת סיום הרעיון, 10 דקות האחרונות לשידור, ואני רוצה להתקדם עם מר יוסי חן, מועמד לראשות העיר שהגיע לאולפן, ולשאול אותך. אתה מדבר רבות על שיפור מערכת החינוך בעיר, וראיתי שלאחרונה העיר אריאל קיבלה את פרס החינוך היישובי בטקס שנערך במשכן הכנסת, אז אני מבין שהמצב הוא לא גרוע. לא גרוע בכלל. מה פחות טוב, או שאתה לא מסכים עם מה שאני אומר? אני ממש לא מסכים. אוקיי. ואני, אתה לא מבין את העניין של הפרס הזה. הפרס הזה הוא מחולק, עוד פעם, זה דעתי האישית. כן. ככיבודים במרכז השלטון המקומי, מחלקים בין ראשי הערים שם. כי לא יכול להיות מצב שאני אתן לך תכף את הנתונים. של, בבחינות המצב, אנחנו במקום ה-62, ובבגרויות, אנחנו אביא לך מסמך כתוב, אנחנו כרגע נמצאים במקום ה-72. שאתה תסתכל איזה, תסתכל איזה רשויות נמצאות מאחרינו. תסתכל איזה רשויות נמצאות מאחרינו. טוב, בוא נראה. יש לנו כאן, טוב, שואם זה המקום הראשון. אריאל נמצאת, לפני אריאל יש את כפר קרה, אחרי אריאל יש את דבריה, ירושלים, שפרם, טירה. טוב, לא, כן, אז איך לא זה מסתדר? לא מחמיא במיוחד. לא מחמיא, ממש לא. אז איך זה מסתדר? אגב, פה אנחנו מדברים על הזכאים לתעודת בגרות לפי יישובים. נאמר, אבל איך זה מסתדר? אני אגיד לך, אני הגעתי לעיר לפני למעלה מ-25 שנה, בגלל מערכת החינוך שהייתה פה. הייתה פה מערכת חינוך לתפארת. וגידלתי פה ילדים מכיתה, עברו את כל מערכות החינוך עד האוניברסיטה. כן. ובשנים האחרונות, לצערי, ואני מאשים בעיקר את ההבאה של רשת אורט. רשת אורט, לדעתי, גרמה נזק לעיר הזו. מה שצריך לעשות זה לתפוס, למצוא מנהל בסדר גודל, אפילו מהמובילים במדינת ישראל, בנושא החינוך, שיבוא, ייקח את זה לידיים, שיוביל את המערכת הזו לכיוון. בעצם להוציא את רשת אורט מפה? חד משמעית, חד משמעית להוציא את זה. אבל אני, אחרי שנבחרתי, ויש לי פה עוד פעם מסמך, מ-16 ל-11, 2011, קורא את המאזנים, וכאיש עסקים, כמי שקרא כל החיים שלו מאזני תקציב, נתקלתי בקיצוץ, במעבר, בין עיריית אריאל לאורט, קיצצו 3,078,000. את התוצאות אנחנו ראינו מולך, מול כן. העיניים בבגרויות. שהן לא מחמיאות. עכשיו, לשמחתי, פעלתי במסגרת התפקיד בוועדת חינוך, הייתי חבר ועדת חינוך, פעלתי להגדלת התקציב. התקציב גדל מאז בכמה מיליונים מול חברי, שר החינוך לשעבר, גדעון סער. ואני מאמין שאנחנו, דרך אגב, התקדמנו טיפה מאז, אבל עדיין זה לא מספיק. אז אתה בעצם מתכוון להוציא, אם אני מסכם את הדברים, להוציא מכאן את רשת אורט ולהפוך, לעשות מהפכה בחינוך פה באריאל בעצם. אני כבר הוצאתי מכתב לממלא מקום ראש העיר, כדי לכנס את מועצת העיר לישיבה שלא מן המניין באופן דחוף. הוא ענה לי שהוא מסכים איתי, דרך אגב, עם התוצאות. הוא רק שוכח, הוא יו"ר ועדת החינוך בשלוש שנים האחרונות. כן. הוא ממלא מקום ראש העיר בשנים כן. האחרונות. הוא שותף מלא למקום שאנחנו כן. נמצאים בו. אוקיי. דברים אלה בהחלט ברורים. אני רוצה להתקדם איתך לשאלה הבאה. וזה ככה, דיברנו על זה גם בקטנה מקודם, אבל אני רוצה שנדבר על זה קצת יותר. סטודנט או תושב בכלל בעיר אריאל שמחפש תעסוקה באזור הוא בבעיה. סביר להניח שהוא לא ימצא אותה כאן. עכשיו גם הקניון, שיהיה את הקניון, זה לא, עדיין לא נותן פה פתרון. עכשיו אם אנחנו מדברים פה על הייטק, להקים הייטקים וכאלה, זה ייקח עוד הרבה זמן. אין איזה פתרון כרגע נכון לעכשיו? אז נכון לעכשיו אין פתרון, אבל יש מספר פתרונות בכמה מפעלים שאנחנו אישרנו באזור התעשייה אריאל מערב, כן. שהם יסיימו את הבנייה והם התחייבו לקלוט עובדים תושבי העיר. אבל שוב פעם, עדיין זה לא מספיק. לדעתי, התנופה הייתה צריכה להיות הרבה יותר גדולה. כן. לתת מענה לזוגות הצעירים, כי מה שקורה, אתה לא נותן פתרון מגורים, אתה לא נותן פתרון תעסוקה, התושב מצביע כן. ברגליים. כן, זה בהחלט. וזה מה שקרה בשנים האחרונות.
אי אפשר להתווכח עם עובדות. עם הגירה שלילית, עם נתונים של הגירה שלילית. בדיוק. לסיכום ולסיום, אני רוצה לשאול אותך, אמרנו ככה, באמת נאמרו כאן הרבה דברים, שתכף גם נעשה סיכום שלהם, אבל אני רוצה לנסות ולהבין, גם אני ואני מניח שגם הצופים והמאזינים, מה הופך אותך למועמד מתאים יותר להיות ראש עיר משאר המועמדים? מה האיכות שלך? אז קודם כל, כתושב ותיק, שתרם גם במסגרת פעילויות, הרבה לפני שנבחרתי למועצת העיר, תושבים בעיר היו מזהים אותי כחבר מועצה, כשלא הייתי בכלל חבר מועצה. הייתי יור ביתר אריאל, כמו שציינת בתחילה. ומשם עזרנו גם בפעילות התנדבותית לאותן משפחות, כן. וגם בפעילות חינוכית. אני הקמתי פה קבוצת כדורגל נשים, שזה היה ייחודי לאריאל, ותקפו אותי. אני פעלתי פעם ראשונה באריאל שאני עשיתי את הפעילות של לילות תיוונים במגרש כדורגל, צעקו עליי שאני עושה גורם לנזק למגרש עצמו. אני רואה שהוא בסדר המגרש. היום הוא בסדר גמור. ובנוסף, גם יו"ר ועדת, גם יו"ר הליכוד בעיר אריאל, עם דלת פתוחה לשרים, גם חבר ותיק, גם חבר מועצה, קדנציה שלמה, שעשה את כל שורת התפקידים. אני הייתי יו"ר ועדת מכרזים, יו"ר ועדה לבטיחות בדרכים, חבר ועדת תכנון ובנייה. היום, יו"ר ועדת הביקורת בעיריית אריאל. עשיתי את כל התפקידים, והיה לי מורה מעולה. רון נחמן, זיכרונו לברכה, היה מורה אישי שלי, שנתן לי שיעורים פרטיים, וזה לא סוד. הוא זימן אותי, והוא לימד אותי, כן. והוא הסביר לי. כן. ככה שהיום אני מוכן לתפקיד. אוקיי, אני מודה לך. אני רוצה לאחל לך, קודם כל תודה שהגעת לאולפן, התארחת, ענית על השאלות. אני רוצה לאחל לך הצלחה רבה בבחירות המוניציפליות, הם יתקיימו באוקטובר, ויש לי הרגשה שאנחנו נדבר עד אז, ונשוחח, ואנחנו כמובן ברדיו כל אחר, נסקר בהמשך את הבחירות לרשות העיר, אז אני מאחל לך המון בהצלחה. מילה שאתה רוצה להוסיף לסיום? אני רוצה גם להודות לכם, היה מאוד נחמד, היה לדעתי הזמן חלף צ'יק צ'ק, אנחנו מראש דיברנו על זה שיכול להיות שלא יהיה לנו מספיק זמן, נכון. ואני אשמח להגיע לפה שוב. אנחנו נשמח. תודה רבה לך, מר יוסי חן, מועמד לרשות העיר אריאל. בוא נסכם את הדברים שנאמרו כאן. כל שעה עגולה, יוסי חן אמר שכל שעה עגולה מבחינתו, צריך לעבור איזשהו רכב מהכניסה לעיר עד הקמפוס העליון, שיקח את הסטודנטים, דבר אשר יפתור את מצוקת החנייה ואת יוקר הדיור בסביבת האוניברסיטה. נתון לא נעים בכלל, זכאים לתעודת בגרות לפי היישובים, אריאל נמצאת איפשהו ליד כפר קרה, ליד שפרעם, טירה והעיר אופקים. אף על פי שהעיר אריאל קיבלה פרס חינוך, אבל נתונים מדברים בעד עצמם. בעשר השנים האחרונות לא גדלה אוכלוסיית העיר, ואף לא רק שהיא לא גדלה, הייתה פה איזושהי הגירה שלילית, למרות שביישובים מסביב האוכלוסייה, כמות האוכלוסייה, כמות האנשים, משהו שהוא הוכפל. יוסי, אין ספק שאתה רוצה להביא לפה שינוי, אתה באת מהשטח ואתה רוצה לתת שינוי בעיר אריאל, רוח חדשה בעיר אריאל. אז אני רוצה להודות לך. כן, ממש במילה, כן, חצי דקה. יש כמה נקודות שלא נגענו בהם, כן. כמו למשל תקציבים שהבאתי לבתי כנסת. הגדלתי הרבה תקציבים בהרבה נושאים, רווחה, אגודה למען החייל. כן. וציינת את העניין של פרס חינוך. כן. אז אני רוצה שתשאל את ממלא מקום ראש העיר, מדוע דקה אחרי שקיבלנו את פרס החינוך, הוא פיטר את מנהלת אגף החינוך, אותה אחת שקיבלה את הפרס. והוא מוזמן להשיב לנו על השאלה, אנחנו נפרסם את התשובה בפייסבוק. אני רוצה להודות לך לומר, תודה רבה לנטלי גז, טכנאית השידור, לקרן זמיר, שהיא מפיקת התוכנית, אני לירן לוי, תוכנית השורה התחתונה. אז אחרי עונת שידורים מלאה, בואו נסכם את רגע את כל מה שהיה לנו פה, תוכנית שעשינו, ערכנו תחקיר על פערי המחירים בין הקרנף בהרצליה לקרנף באוניברסיטת אריאל. אני יכול להגיד לכם שכיום, וגם שמעתם את זה בתחילת השידור, כיום יש מסע ומתן עם הבעלים, דיברנו גם על מחירי המעונות, שאני מקווה שאתה כראש עיר תוכל לעזור בזה, כשקצת המחירים ירדו. היה לנו כאן עימות בחירות, כיסינו, ליווינו את הבחירות, היה לנו כאן לא מעט פעילויות בשנה האחרונה, והיה לנו כיף. אני רוצה להודות לכם, כל המאזינים והצופים שהייתם איתנו, תודה רבה על האמון. אנחנו נחזור שורה תחתונה גם בשנה הבאה, בחודש אוקטובר. תודה רבה לכם, ושיהיה לכם חופש נפלא.